אהלן, ברוכים הבאים לסרטון ההרכבה של מעמד הלקים של דניאלה. זה מעמד קטן וחמוד, ואפשר לראות הרבה דוגמאות שלו בפרויקט עצמו, בדיזיין ספייס. הוא מתאים ללקים, הוא מתאים לחומרי יצירה, לטיפות נובו, לדברים קטנים. אני מאוד אוהבת לשים בו שקיות תה ולתת אותה מתנה. הוא מאוד חמוד, הוא יחסית פשוט להרכבה, אין בו הרבה חלקים, אז בואו נתחיל. דבר ראשון, אני לוקחת את החתיכה הכמעט טרפזית הזאת, ואני מקפלת לפי קווי הקיפול. ואני יכולה כבר להדביק מבחוץ את החלקים, הניירות היפים שלנו. לא צריך הרבה דבק, תלוי כמובן באיזה דבק אתן משתמשות, אני משתמשת בדבק טאקי. אוקיי, החתיכה הזאת מוכנה, אני אשים אותה בצד, וזו החתיכה המורכבת יותר שלנו. אני אתחיל ולקפל את כל הטאבים ואת כל הקווים מלבד הקו הזה. אני אדגיש אותו קצת. יש כאן קו אחד שהולך בכיוון אחר מכל האחרים. כל הטאבים נכנסים פנימה. וגם כל הקווי קיפול האחרים נכנסים פנימה. והקו הזה אני אקפלת החוצה. אוקיי, עכשיו מה שאני עושה זה להפוך לכיוון השני. איפה שיש לי את הכפל, בטאב הזה, אני שם מורחת מהדבק. אוקיי, שימו לב שיש לי כאן את קו הקיפול הזה וקו הקיפול הזה. אני שמה דבק ביניהם. ואני מצמידה, מקפלת טוב טוב, אוקיי? וכשאני אפתח את זה, בעיקרון זאת הצורה שאנחנו רוצים שתהיה לנו, אוקיי? כמו ריישים כאלה. זה בעיקרון אמור לקבל את הצורה של המעמד, ואנחנו תכף נראה איך זה קורה. אני לוקחת את החתיכה שלי, אני הופכת אותה לצד השני. זה הולך להיות עם הגב של זה. אז אני אשים הדבק על החתיכה הקטנה יותר. ואני אצמיד אותה כלפי מעלה. אוקיי, הלמעלה נוגע בלמעלה. ועכשיו לחלק היותר מסובך, שזה התוויות קטנות. אוקיי, בעיקרון אני רוצה לקפל אותם בצורה הזאת. כלומר, התווית הזאת הולכת להיות מודבקת לי כאן, והתווית הזאת הולכת להיות מודבקת לי כאן.
אוקיי? והתוויות האלה, התווית הזאת תהיה מודבקת כאן, והתווית הזאת תהיה מודבקת כאן. אני מאוד ממליצה לעשות צד אחד, ורק אז, אחרי שזה מתייבש, את הצד השני. את הדבק אני שמה על התוויות. אוי, שמתי על הכיוון הלא נכון, תסלחו לי. זה נכנס כמובן כלפי פנימה, הדבק צריך להיות בצד השני. אלה הולכות לכאן. ואלה הולכות לכאן. ואתן רואות שכבר המעמד שלנו מתחיל לקבל צורה. אוקיי, אני קצת אחזיק את זה במקום, עד שהדבק יתייבש. אוקיי, ואותו דבר בצד השני. התוויות שלי הולכות ללכת ככה וככה, וככה וככה. אני מנקה את שאריות הדבק, קצת זז, אז אני מחזירה למקום. ואני רוצה כמובן שהקדימה יהיה יפה ומיושר, ושהוא לא ייפתח לי. אם הוא נפתח, אני ממליצה לכם להשתמש בעטבים עד שזה יתייבש. אוקיי, תנו לזה לנוח קצת אם הוא זקוק לעוד זמן ייבוש, ואפשר לקשט אחר כך. את החתיכת הנייר הקטנה ביותר, אנחנו נדביק פה מקדימה. את החתיכות הגדולות יותר, וזהו, זה הכל.